You know, I was wondering, you know, if you could keep on, because the force, it's got a lot of power, and it makes me feel like it makes me feel like נעשה היום סדנת צילום. איזה דוגמנית. מצוין, נהנים, מזג אוויר טוב. הבטיחו לנו בלי עליות, ירידות, וזה יהיה מה קורה. אבל לא אכלנו כלום. לא אכלנו כלום, זה פשוט לא רעים.